אנחנו קוראים בפרשה על אברהם אבינו, כי דעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך אדוני לעשות צדקה ומשפט למען אבי אדוני לאברהם את אשר דיבר עליו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מכיר את אברהם, הוא יחנך את הילדים שלו לצדקה ומשפט. ומי שרוצה לראות את זה היום, אז אנחנו יודעים שאתמול היה פיגוע בווינה. ושבוע שעבר היה פיגוע בצרפת, יש פיגועים. כל אחד בעולם יודע, את הפיגוע הזה לא עשו יהודים, נכון? שאל כל אחד מ7.5 מיליארד אנשים על הגלובוס, מי עשה את הפיגוע הזה? לא צריך להיות חוקר משטרה, יודע בדיוק מי עשה את זה. איך אתה יודע? מה, אתה נביא? לא, אני יודע שאברהם חינך את הילדים שלו לעשות צדקה ומשפט. אני יודע שהוא נטע בלב עם ישראל ואהבת לרעך כמוך. הוא נטע בלב הצאצאים שלו, כי בצלם אלוקים עשה את האדם. ממילא אני יודע שאף אחד מהיהודים לא יקים מחנות גז, מחנות השמדה ולא תאי גזים. הם לא יעשו את זה. הם אלה שיפתחו וימציאו וישתדלו וימציאו רפואות וימציאו תרופות וימציאו המצאות כדי להרבות חיים ושלום בעולם. פעם, לפני שנים, אם היית שומע שיש פרעות, היית אומר אולי זה נוצרים. היום ברוך השם, העולם הנוצרי למד, תיקן את עצמו, שכלל את עצמו, תיקן. היום, אבל אם אתה תגיד זה מוסלמים לך, לא, אתה גזן, העולם מתפכח. תגיד את האמת, ותדע שצריך לתקן את זה. צריכים כל ראשי הדת המוסלמים לשבת עכשיו ישיבת חירום, ולומר לעצמם, איפה טעינו? איפה סטינו בדרכו של אברהם אבינו? אנחנו שאומרים על עצמנו, שאנחנו צאצאים שלו, איפה טעינו? לעשות תיקון נפש גדול. כי לא ייתכן שמהמסגדים שלהם תצא שפיכות דמים. צריכים תיקון. צריכים שיהיה מצב שבו ברור שאי אפשר לייצר פיגועים. צריך לייצר צדקה ומשפט. יהיה רצון שנזכה לראות את התיקון הזה במהרה בימינו אמן.